קשב. עבדנו על דריל בזוגות, אוקיי? שהוא היה נבנה בשלבים. התחלנו בתור התחלה. אני זרקתי על כפיר ג'ב לפנים. זרקתי עליו ג'ב לפנים, הוא עשה הגנה, שנייה שאני אסביר לך. הוא עשה הגנה קאץ' ואני עשיתי סליפ. בשלב הבא, מפה אני זרקתי עליו רוק שמאל והוא עשה רול. בשלב הבא, משקל שלו בצד ימין, הוא זרק לי מפה קרוס והוא גם עושה סליפ ורול. בואו נעשה את זה לאט, הכל ביחד. 1, 2, 3, 4, 5. טיפה יותר מהר. 1, 2, 3. אוי, עוד עוד. אז זה נעשות פה רול. 1, 2, 3, 4, 5. עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5. תודה רבה. זו הייתה העבודה שלנו, אחרי זה עשינו פינג פונג של ג'ב, 1-1, ועשינו 3 מכות על 3 מכות, בין לבין היה לנו תרגילי כוח. כל אחד מהיד שלו ואיפה הוא עומד ביחס אליו.